ציפור בקצה ההר, כתבה ריקי זקן. עמדה ציפור בקצה ההר, המתינה שיבוא מטר. מקצה ההר השקיפה הציפור, השמש באה לנשק לה במקור, ונחמה, אמרה המטר, יגיע עוד זמן מה. השמש לחשה לציפור באוזנה, אני מסתובבת מעונה לעונה, והשמש מעט התלוננה על הענן, אמרה השמש לציפור הקטנה. הענן בא לו פתאום, נעלם החום, נדמה כך פתאום, והציפור שאלה, האם הענן יגיע היום? כי כאן עומדת בקצה ההר, ממתינה שיבוא מטר. והשמש לא יודעת אם היום, אם מחר, הענן לה לא אמר, מתי יביא מו מטר. לפעמים בענן רק להסתיר, טס על גבי רוח ביום סגריר, מביא משב קריר. מתנער וממשיך למקום אחר, וציפור קטנה בקצה ההר רוצה שישאר. שואלת ציפור מקצה ההר, מתי יגיע המטר? כשיבוא המטר, תנדוד הציפור מאזור הקור, היא תעוף מהר ותמצא אר אחר. מקצה ההר תשקיף ציפור, השמש תנשק לה במקור, ותספר על ארצות הקור. אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר, פן תאחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא עפה לה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה, ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור נותרה מאחור, כל חברותיה נסעו מן הקור,
ואפו אפו, מהר, בלי לעצור. אולי היא ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית, שיר על אהבה חורפית. אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה אבא שמח. אמרתי הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיר איתי את שיר אחי לבן. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר אחי לזון. ואראה את החיוך שלך והביט באבא צוחק, ואראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, הבט, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, ואראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי, מחר נספור חלזונות עד 101. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון
עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת, חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה, מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עץ הרום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלסים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר, בואי היום ולא מחר, בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה. אדון חורף וגברת שמש מתחבקים, קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוארים, להביא מעט חום אל ארץ קרה, ולשוב בחזרה. חיפושית וצו, כתבה ריקי זקן. חיפושית וצו נפגשו ביום שרב, השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצו לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא מתחת לברושים, שיחקו עם מצטרובלים והרגישו צועלים. חיפושית וצו על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצו וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה, הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה, השמש תבשר שהגיעה העונה, היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה, כן חיפושית וצו ידעו שהגיעה העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צו, והאם צו כמוה מחכה לקיץ עכשיו? מה עושה צו בסתיו, והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו?
האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צו לקיץ? בלילות קרירים של סתיו הצו בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצב, מחכים ליום שרב. הם יבטיחו כך כל קיץ, לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. שיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה, נפלתי אל תוך שינה מתוקה, ופתאום הוא בא, דפק חזק, הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף, אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם, נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי, אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב, לצאת אל הרחוב. מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות, ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי
כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ. לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה. נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. מר גורו, אדון עם פפיון, תמיד בפיו יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב. למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה. נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה.